מאיה, תסתכלי, איפה אבא? תעשי שלום לאבא. תעשי נשיקות לסל. רחל, יש לך פינצטה טובה? יש לך פינצטה טובה? קחתי את הבית, יש לי שלנו. בואי הנה שלא נברותי לי את זה באיזשהו מקום. תראי איזה דבר. מה זה? זה עוגה? זה טבק של ארוחת עיניים שלא נקראת, הבעיה. עוגה. בואי נשאיר. עוגה. כשילדים קטנים, נראה מה היה לו במעלה, תראה את זה הקטנה. כן. אבל העיניים זה משנה הכל. רואים פה שיש לה עיניים. הנה פה זה היום הראשון בכיתה א'. ומה היה בבטן? מיזו, מאיה? הנה מאיה. אבו עזרא! לאן את הולכת? היא גילתה פה את הצבעים עכשיו, היא עושה. בסדר, נבוא, העיניים כולות ירוקות. אבל יש לו כמו שלנו, ירוקות.